אם אני לא אמיתי, מורה לא אמיתי, אם אני מורה לא אמיתית, אני מושפעת, אני במאבק עם הבן אדם שמולי, אני מנסה לסדר אותו, לשנות אותו או משהו. אני אסביר לכם את זה עוד טיפה, תסתכלו. אם הייתי חושב שאני צריך להציל אותך, אז היה לי מאוד קשה לשוחח איתך. למה? כי אז הייתי בחוויה שאני, שמאוד רע לך, ואני כאילו צריך לחשוב על זה שרע לך, כדי מזה לקחת את החשק לעזור לך. מבינה? כאילו אם בן אדם מגיע בגישה שכל העולם סובלים, אתה צריך להציל אותם, אז זה מאוד מדכא אותך, כאילו ללכת, כאילו אתה הולך לבית חולים, ואתה עוזר לאנשים סובלים. עכשיו, זה נחמד, אבל מצד שני זה גם מדכא אותך, אתה כאילו רע לך, אתה רואה אותם סובלים, ואתה לא... עכשיו, אתה מצד אחד עוזר להם, אבל אתה גם לא רוצה להיות שם. אבל אם אתה חווה שזה מושלם, איך שזה עכשיו, איך שזה עכשיו זה מושלם. יש את כל הצורות, וזה אחת מהצורות. כל הצורות האפשריות קיימות, אחת מהצורות זה שהוא חושב ככה. זה אחת מהצורות, יש צורות כזאת, צורה כזאת. ואין יתרון וחיסרון בשום צורה, יש את כל הצורות בכל מקרה. ועכשיו מתוך משחק אתה אומר, אז בפרספקטיבה שלי הצורה הזאת יותר טובה וצורה הזאת פחות טובה, ועכשיו בצורה, בפרספקטיבה של הנפרדות שלנו, אז אני אנסה לעזור לו. אז אתה חווה את זה אחרת, כי אתה לא, כי יש לך את ההגנה של האחדות, שאתה חושב, שאתה מבין שגם איך שזה עכשיו זה גם טוב. זה מה שרבי נחמן אמר, ניצחתי ואנצח. אני כבר ניצחתי, זה לא שאני צריך באמת לנצח. מבחינתי איך שזה עכשיו זה לא מושלם, לא באמת צריך לנצח, לא צריך לגאול אף אחד. מה הבנת? כל המאבק הזה שלנו, שבן אדם אם הוא נמצא, רואה רק את הנפרדות, הוא במאבק עם עצמו, כאילו זה שתיים שנאבקים, או להציל אחד דארי, הוא כל הזמן לא שהוא מושיע, ואז אחרים נזקקים, אז תמיד יש את הקונפליקטים האלה בין ההפכים, והוא משתתף במלחמה כאילו של שני ההפכים, ואז זה מקיש אותו, שהוא מסוגל לראות את הדברים במבט מהצד של האחדות, שהכל... שזה רק צורות, כאילו, זה רק התבטאות. זה באמת רק צורות. סתם שתדעי שזה באמת ככה. מה זה שונה? תחשבי על זה, מה זה שונה? זה צורה כזאת, צורה כזאת. אז מה קורה? אז הוא מקבל את זה כדרך ביטוי, כאילו, כמו שיש פרח שהוא ורוד, יש פרח שהוא צהוב, זה לא משנה. יש פרח שהוא גזור, ויש פרח שהוא צומח, ויש את כל הסוגים. לכן, אם מישהו אומר שגוזלים לו את האנרגיה, זה בכל תחום בחיים. אם יש מישהו, נגיד, יש מורים רוחניים שהם מתעסקים רק בעניינים רוחניים. ואם הם מתעסקים בעניינים גשמיים, הם מרגישים שזה גוזל להם את האנרגיה. כאילו זה מוריד אותם רוחני. הם לא מסוגלים להתעסק בדברים גשמיים, כי זה כאילו מוריד אותם מהחיבור שלהם לאלוהים. זה גם הרעיון של גוזלי אנרגיה, שהוא אומר, תקשיב, ההתעסקות הזאת גוזלת לי את האנרגיה, אני רוצה להתחבר לאלוהים. מה פתאום אני אעשה את פעולה גשמית? למה הוא אומר את זה? כי הוא לא מצליח ליהנות מהאלוהים שנמצא בגשמי. יש מלא טיפוסים שהם כאילו כל כך רוחניים שהם לא מתעסקים בעניינים גשמיים. הוא נמצא בעניינם כל כך צדיק, הוא כל רק לומד, הוא לא מדבר עם אף אחד. מה זה בעצם אומר? שהוא כל כך רחוק מאלוהים, שהוא לא יכול לדבר עם אף אחד. זה הפוך בכלל. נגיד יש בן אדם שהוא לא רוצה ליהנות בעולם. הוא אומר, למה? אם אני אהנה בעולם, אני לא אצליח לזכור את אלוהים. אבל מה זה שאתה נהנה? ומה זה? זה לא מאלוהים. אז אם אתה באמת מבין שכל אחד, אז אתה לא צריך לזכור את אלוהים, ואתה גם לא יכול לשכוח את אלוהים. אבל אם אדם מנסה להתקרב לאלוהים, אז אתה כאילו מסתגף, כדי שכל יום תחשוב על אלוהים. מה אתה בעצם? אתה בעצם רחוק. כי אלוהים נמצא גם בכל הנעם נמצא. אמרתם, זה הקונספט. מה הבנת? יש, כי את יודעת למה אני מתכוון. יש כאילו אפשר להלביש את זה עכשיו על מלא איזה, מה הבנת? יש כל מיני אנשים שהם כביכול קדושים או משהו, שהם רק מתעסקים ברוחניות. הם לא מתייחסים. העולם החיצוני הארצי הוא לא... הם מתרחקים. לא בליגה שלהם. אבל הם לא רואים את אלוהים ב... טוב, תחשבי משהו. נגיד שאלוהים... מי הגורו הכי גדול בעולם? אלוהים. עכשיו תארי לעצמך שאלוהים היה אומר, תקשיב, הדברים הארציים האלה לא מעניינים אותי. אז לא היה עולם.
עכשיו, אם אלוהים בכבודו ובעצמו עכשיו עושה פה משהו, הוא עם כל כמה שהוא חכם, הוא עכשיו עושה את זה. אז מה אתה אומר? מה, אתה כל כך קדוש שאתה לא יכול להתעסק בזה? אלוהים עכשיו מתעסק בזה. אז מה אתה לא יכול להתעסק? כאילו מה, הרי אלוהים עכשיו, עם כל כמה שהוא אלוהים, הוא עכשיו בצמצום הזה. אז מה, אתה לא מתאים חלוק בצמצום הזה? אלא מה? ויש את זה מלא, מלא מה שאני מסביר עכשיו, זה רק שורש שממנו יש עוד הרבה הסתעפויות. רבי נחמן גם אמר, נגיד לפעמים שיש כמה אנשים שמנסים להתעלק על איזה בן אדם, אז הם יכולים כאילו להוריד אותו במדרגה שלו. יכולים לפגוע ברוחנית, כאילו, אם נגיד ישבו לך על הראש, יכולים להפיל אותך. ורבי נחמן אומר, אבל אם אתה מספיק צדיק, גם אם כל העולם יישב לך על הראש, אתה אין לך בעיה עם זה. למה? כי אתה יותר, יותר חזק מכולם. אתה כאילו אין לך, יש לך, אין לך בעיה. כאילו אתה מכיל הכל. תחשבו על זה, זה כמו נגיד מגרסה. או משהו כזה שמה שאתה זורק נכנס. כאילו מה שאתה רוצה, תכניס, הכל מתפס. כאילו מה שאתה, כאילו, מה שאתה עושה קונטרול A, אתה עושה קונטרול A על כל העולם. זה קונטרול A, מה שאתה רוצה. מכיל אותו, מה, משכפל, מוחק, הכל. אבל כאילו קונטרול A על הכל. הבנו את העניין הספציפי הזה? עכשיו, ואיך את יכולה להיות במצב שאף אחד לא יוכל לגזול לך אנרגיה על ידי שאת מוצאת מה טוב במה שהוא אומר לי? כי אם את חושבת שהוא לא טוב, אז הוא גוזל לך אנרגיה. כאילו, כל דבר שאת מרגישה שמוריד אותך אנרגטית, זה אומר שאת לא מסוגלת ליהנות ממנו. את צריכה למצוא איך ליהנות ממנו. ואם את לא יודעת איך ליהנות ממנו, נכון? אם את לא מסוגלת לך. צריך גם למצוא איך ליהנות ממנו, גם, גם למצוא מה הוא מפריע לי, וגם לראות את שני הדברים. אז זה בדיוק מה שרציתי להגיד. ואם את לא מצליחה ליהנות ממנו, אז איך את יכולה במכה אחת להסתדר עם כל הדברים בעולם? כאילו איך אפשר? אני אומר, אבל איך אני יכול ליהנות מזה? עכשיו, אם אתה לא מצליח למצוא את הדרך איך ליהנות מזה, אז אתה יכול לפחות לא לסבול מזה. איך? על ידי שתיקה. מה זאת אומרת? שתיקה, אם אתה מנטרל את השכל, אתה כאילו אין לך שום בעיה עם שום דבר בעולם. אז תחשבו על זה, לא משנה איזה בעיה. אם אתה כאילו... מה זה לנטרל את השכל, לא לחשוב? לא, כאילו בקטע של לא יודעת. נגיד ממש, כואב לך, ואת ממש לא מסוגל לנסות את זה. עכשיו, למה את לא מסוגל לעשות את זה? כי למה בן אדם לא מסוגל לעשות את הכאבים? כי הוא אומר, אני יודע שאני לא רוצה את הכאבים. אבל אם היית חושב שכאבים זה הכי טוב, אז לא היית סובל, אתה אומר, אבל כאבים זה לא הכי טוב, אני יודע שזה רע. אבל איך אפשר לרצות את הכאבים? אז תסתכלי, יש פה ככה, יש לא לרצות את הכאבים, יש לרצות את הכאבים ויש לא לרצות ולא לרצות. עכשיו, אם את לא מצליחה לרצות, אז תהיי במקום של השתיקה. במקום שבו אני לא, כאילו תביני, בסופו של דבר, אני אגיד שיש לך כאבים. איזה שאלה זה מעורר אצלך, אינסטנקטיבית? אתה שואל, למה יש לי כאבים? נכון? אתה מחפש תשובה, למה יש לי כאבים? למה יש לי כאבים? למה יש לי כאבים? אבל אם אתה בסוף מגיע, ואז אתה מביא תיאוריה, לעצמך, אז אתה רואה שהיא לא טובה, אז אתה מביא עוד תיאוריה וזה וזה וזה, בסוף אם אתה מגיע לסוף, אתה בסוף לא יודע. אבל אתה מגיע למצב שאתה לא יודע שום דבר. עכשיו, אם אתה באמת לא יודע שום דבר, אז איך יכול להיות לך רע מכאבים? אם את בחוויה שאת לא יודעת שום דבר. תראו, יש בסיפור על רבי נחמן שהוא גם סבל המון מכאבים. המון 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 מכאבים הוא סבל. אבל הוא אמר להם, כמה שאתם רואים אותי, והוא צעק מרוב כאבים וזה, הוא הרבה דיבר על הסדר שלו, אבל הוא אמר, כשאתם רואים אותי שאני ממש צועק מכאבים, זה שתבינו שזה כמו שאחד עומד ומכה, והוא במקום שהוא. מה זאת אומרת? זה כמו שאתה אומר להם, כאילו אני במקום אחר, ויש את הכאבים. כאילו לא... לא בכל תוצאה, למה הוא צעק? כי זה, אני אסביר לך, כי זה כאילו, העני התחתון, הגוף, העני שמזדהה עם הגוף, הוא צעק. העני שמזדהה עם הגוף, הוא צעק, אבל רבי נחמן אמר, כאילו מי שאני באמת, אני לא, אני כאילו מנותק בכלל. זאת אומרת, יש כאילו שתי אני. תבינה? כאילו, והוא אומר, כאילו, אני נמצא שם, וגם הגוף סובל. זה כאילו, זה כמו הגוף כמו רובוט. למה הגוף צעק? כי הרובוט צועק. אבל אני נמצא במקום אחר. זה הרעיון. עכשיו, למה? כי מה שאני בעצם בא לומר, וזה נסכם את העניין הזה, ש...
שאם אתה, משהו גוזל לך אנרגיה, זה אומר שאתה בקונפליקט, אתה נמצא בקונפליקט. עכשיו, הרעיון הוא שככל שאתה מתבונן יותר לשורש של הדברים, אתה מצליח לצאת מהאחיזה שמקובעת בך שזה טוב וזה רע, ואז אתה מצליח להכיל את כל הדברים, ולא רק שאתה מצליח להכיל אותם, אחר כך גם יש לך את הפרספקטיבה שאתה גם יכול להבין מה טוב בזה. כאילו, כשאתה נמצא בחוץ, עכשיו אתה יכול לראות גם את הצד השני של המטבע. זה כמו נגיד שאת נמצאת בחומה מהצד הזה,